שלום לכם אנשים טובים, אנחנו במפגש מספר 30 בלימודנו בספר מסילת ישרים. אנחנו עמוק בתוך פרק י"ט שעוסק בחסידות, באיך להיות באמת עובד השם, מעבר למה שחייבים, מידה שהיא מידה ככה שאולי רחוקה מאיתנו, אבל אנחנו שואפים קודם כל לכבד אותה, בית ללמוד ממנה, מה שכן רלוונטי לחיים שלנו, את זה ליישם, וכמובן יחידי סגולה גם יפילו אליה בצורה שלמה. אנחנו רוצים לדבר היום על שני דברים, אחד נקרא כבוד והשני נקרא אהבה. אומר הרמח"ל, ובכלל היראה, עוד כבוד התורה ולומדיה. דיברנו בפעם הקודמת על לכבד את השבת, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על כבוד תורה, כבוד תורה ולומדיה. זה תמיד דבר חשוב, אולי ספציפית בימים האלו שבהם השיעור הזה ניתן, אז יש דיון ציבורי ער, נוקב וקשה לגבי כל הסוגיה של גיוס הציבור החרדי בכלל ותלמידי הישיבות בפרט. אני לא הולך להיכנס לסוגיה הזאת, נתתי על זה שיעור בפני עצמו, מי שמעוניין יכול למצוא את זה אצלנו פה בבית המדרש. אבל אני כן רוצה להגיד שלפעמים בתוך הסערה של הדיון אז עלול להיפגע הערך הזה של הכבוד ללומדי תורה. זאת אומרת שמה שלא תהיה דעתנו, ומן הסתם מי שמכיר אותי יודע שכמובן שדעתי בעד גיוס לצהל ומצווה להתגייס לצהל, ולא נחזור על כל הדברים עכשיו. אבל בכל מקרה יש צורך בכבוד תורה. לפעמים אנשים שמנהלים את הוויכוח הזה, אין להם בכלל את הצד הזה של ערך כבוד התורה. או שמאמינים בזה, לא מאמינים בזה, או שזה לא מספיק חשוב ביניהם, ואז מפגינים אולי זלזול בלימוד. אנחנו חלילה לא מזלזלים בלימוד תורה, ואנחנו מכבדים לומדי תורה. לא סותר את זה שיש לנו ויכוח נוקב לגבי השאלה של מילוי חובות אחרות במקביל לכך. אבל לעולם יהיה לנו כבוד ללומדי התורה. וזה חלק מהיראה. מעניין שזה מוגדר כחלק מהיראה, כי יש גם אהבת תורה. אז היית יכול להגיד מצד אהבת תורה, אז אני מכבד לומדי תורה. אבל המונח של כבוד באופן כללי הוא מתחבר יותר ליראה. אני מכבד את מי ש... כאילו יראה זה לא יראה משתקת, זה לא איזה פחד, אלא זה... וואו, יש פה משהו גדול, אני עומד בפני זה, כאילו מרגיש קטן לעומת זה. אז זו התחושה הבסיסית של יראה, וזה מה שמעורר אצלנו גם כבוד. אומר הרמח"ל, ובהדיא שנינו, כלומר בפירוש שנינו, כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. זו משנה במסכת אבות, ונשאלת השאלה, מה ההיגיון בזה? למה? כאילו זה תמיד נשמע טוב להגיד, כל מי שככה אז גם אחרים ככה, אבל מעבר למשחק מילים, מה ההיגיון הפנימי באמירה הזאת? ואני חושב שזה בגלל שאנחנו בדרך כלל מכבדים אנשים שלא עושים לעצמם. מי שעושה לעצמו, מי שעושה עבור עצמו, גם אם יש לו מעלות כאלה ואחרות, אבל אני מטבע הדברים, אדם קרוב אצל עצמו, ואני מרגיש גם את המעלות שיש אצלי. אבל כשאני רואה מישהו שיש לו מסירות עבור משהו שהוא לא עבור עצמו, מישהו ששם את עצמו בצד, אז לזה יש לנו יותר רספקט, כבוד. מי שמכבד את התורה הוא אמיתית, אז הוא כאילו שם את עצמו בצד. It's not about me. יש לנו לפעמים דרך, חולשת אנוש, כל הזמן איכשהו להפוך, כאילו אנחנו כל הזמן הסיפור. וכשאתה מכבד תורה באמת, אז אתה אומר בעצם בהווייתך, לפחות בנושא הזה של תורה, זה it's not about me. זו הכוונה שאדם מכבד את התורה. שם את עצמו בצד, מכבד דרך אמיתי. וכשמישהו נוהג בצורה כזאת, אז אנחנו מכבדים אותו. זה מעורר אצלנו יחס של כבוד. לגופו של המאמר הזה, כל המכבד את התורה, במה זה בא לידי ביטוי הכבוד הזה? אז עיינתי קצת במפרשים על מסכת אבות. יש כאלה שפרשו את המשפט הזה כאילו הוא מתייחס לספר התורה ממש. כל המכבד את התורה, כלומר הוא נוהג בכבוד בספר התורה. אבל אני חושב שעיקרים יותר... הם דברי הרמב״ם שאומר כך, כבוד תורה, ויש לכם את זה בדף המקורות, בכל שיעור כזה מלווה, הוא מלווה בדף מקורות, שאפשר למצוא את זה ביוטיוב, למטה יש קישור, ומי שחבר בבית המדרש שלנו מקבל את זה ישירות,
אז מוזמנים גם להצטרף לבית המדרש, לקבוצה שקטה של, קבוצת וואטסאפ שקטה של בניין התורה. טוב, אז אומר הרמב״ם, כבוד תורה הוא שיכבד ציווייה בגילוי זריזות בעשייתם. איך אני מראה, איך אני מפגין כבוד לתורה? קודם כל זה צריך להתבטא במעשים. ובזה שאני לא עושה את המעשים האלה כמי שכאילו זה איזשהו עול או תרחה גדולה עבורו, אלא ההפך, בזריזות בעשייתם, שאתה ככה מזדרז לעשות, בזה אתה מפגין יחס של כבוד לתורה. אז שלושה דברים אומר הרמב״ם. א', בגילוי זריזות בעשיית המצוות. שתיים, ויכבד החכמים נושאיה, אלה שהם נושאי התורה, כלומר אלה שבאמת מקדישים את חייהם בצורה משמעותית ללימוד התורה, וצריך לכבד אותם, וכמובן שכבוד החכמים, חכמי התורה, ככל שזה חכם שאתה פחות בראש שלו ופחות מתחבר אליו, או פחות באידיאולוגיה שלו ופחות במגזר שלו, ככה אתה יותר מבטא כבוד תורה בצורה נקייה. אנחנו מכבדים לומדי תורה וחכמי תורה מכל הסוגים, על עצם זה שהם בחרו להקדיש את חייהם לתורה. אלא אם כן, באמת מדובר על איזה מקרה של חילול השם, של מישהו שתורתו היא שמה מוות לגמרי, שחיתות, עריות וכו'. כמובן שלא על המקרים האלה אנחנו מדברים. אבל אם יש אנשים שמתלמידי חכמים, בעצם זה שמתלמידי חכמים, גם אם הם לא בדיוק בראש שלי, ואפילו אני יכול להתנגד להיבטים מסוימים, אבל יש לי יחס של כבוד, כי הוא מנושאי התורה, וזה הוא מקדיש את החיים שלו. אז זריזות בעשיית המצוות, כבוד החכמים נושאי התורה, ושלוש אומר הרמב״ם, גם כבוד הספרים אשר חוברו בה. יחס של כבוד לספרים שהם חלק מעולם הספר התורני, וכן חילול תורה הוא בשלושת הדברים. כלומר, כאשר אנשים מפגינים יחס של זלזול בקיום המצוות, או כאילו זה איזו תרחה מאוד מאוד גדולה, אז זה חילול כבוד התורה. וכשאנשים מבזים תלמידי חכמים, לומדי תורה, אז זה ממש חילול השם, ואפילו אפיקורסות. מי שהיה אלוף בדבר הזה היה רבנו הרב צבי יהודה, שידע גם להיות מאוד מאוד חריף אידיאולוגית, וגם להתנגד איפה שצריך בתקיפות, אבל לצד זה, זה לא גרע אצלו כלל, מכבוד תורה ברמה הכי גבוהה לתלמידי חכמים באשר הם. מי שככה מכיר את אישיותו ותורתו, הוא רואה את זה כחוט שחורז לכל אורך הדרך, הוא מורה דרך מצוין לדבר הזה, ויחס מזלזל לספרים אשר חוברו בה. היחס המזלזל יכול לבוא לידי ביטוי בזה שפיזית, באיך אני מתייחס לספרים, הוא יכול לבוא לידי ביטוי בזה שאני מזלזל בספר, כאילו אינטלקטואלית, רוחנית, אז צריך לכבד את הספרים. זה נושא אצלי רגיש במיוחד, כי אני עוסק בספרים. כמובן שהכבוד הזה לא צריך להיות כבוד משתק שמרחיק אותנו. אני פעם העדתי, לפני הרבה שנים, העדתי במשפט, סיפור בפני עצמו, אבל הבאתי איתי את ה... הייתי אז תלמיד ישיבה, והבאתי איתי, ידעתי שאתה יכול להתייבש הרבה עד שקוראים לך לעדות, אז הבאתי איתי את הגמרה שלי, ולידי, הוא לידי ישב, זה איש משטרה, והוא ראה שהגמרה שלי צבועה בכל מיני צבעים, והבאתי את האפרונות הצבעונים שלי. מי שמכיר את שיטת הלימוד שלי בגמרה, זה הכל בנוי על צביעת צבעים וחלוקת הסוגיות והמבנה שלה, ולהבדיל בין דברי תנאים למוראים ומהלכים בגמרה, ואז בעצם דרך הצביעה הזאת אתה כאילו לומד את כל הסוגיה וגם יכול לחזור עליה. אז כשהוא ראה שאני צובע בגמרה, זה מאוד מאוד הפריע לו. הוא כאילו אמר לי, לא נראה לי בסדר לעשות ככה מה שאתה עושה. ואמרתי לו, לא, זה בסדר, אתה רואה, אני מתוך, כאילו, אני לומד ככה את הסוגיה, ואני ניסיתי להסביר, והוא כזה שומע, ובסוף הוא חזר ואמר, לא נראה לי שזה בסדר לעשות ככה. מבחינתו אני קשקשתי בגמרה. היה די ניכר שזה לא אדם שלומד גמרא. אז הוא בעצם רצה לבטא כבוד לספר, אבל כמובן ש... קודם כל, אני מכבד גם את הכבוד שלו אל הספר, אבל בסוף ספר טוב, כל מי שכתב ספר, הוא לא אוהב לראות את הספר שלו יפה מדי, הוא אוהב לראות אותו שחוק, הוא בלוי, ושכתבו שם סיוונים והערות,
אז זה הכבוד, כבוד לספרים. לצד זה, כמובן, לייקר את הספר, לכבד אותו, לשמור, עוד הוא יתייחס לזה קצת בהמשך. טוב, ממשיך הרמח"ל ואומר, ואמרו זיכרונם לברכה, אמר רבי יוחנן במסכת סנהדרין, מפני מה זכה אחאב למלכות 22 שנה, אחאב היה מלך רשע. והגמרא הזאת בסנהדרין מוזכרת, אגב זה שאחאב הוא אחד האנשים שאין לו חלק לעולם הבא, יש דיונים לגבי זה, אבל זאת נקודת הפתיחה של הסוגיה. אבל אז יש קושייה, אם אחאב הוא כל כך רשע, ורדף את הנביאים, והרג אותם, ופיץ עבודה זרה, אז איך יכול להיות שהוא זכה להיות מלך 22 שנה, שזה אפילו נראה לי שנתיים שלוש יותר מאשר ראש הממשלה מכהן כרגע בישראל, נראה לנו לכמה שנים הוא עוד יגיע. אבל בכל מקרה, אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו להיות מלך ישראל 22 שנה? אומר רבי יוחנן, ממשיך ועונה, לפי שכיבד את התורה שניתנה ב-22 אותיות, 22 שנות שלטון כנגד 22 אותיות התורה. איפה ראינו שהוא כיבד את התורה? הרי הוא היה עובד עבודה זרה. אז שנאמר, וזה פרק שצריך ללמוד אותו בפני עצמו, אבל מסופר בספר מלאכים, וישלח מלאכים אל אחאב. מי זה שולח מלאכים? זה בן הדד. בן הדד היה מלך ארם, יעני סוריה, והם היו חזקים ומאיימים. ובן הדד הוא בא ברשימת דרישות לאחאב. הרשימה הזאת היא כללה בין השאר שהוא ייתן לו את נשותיו, את בניו, את כספו ואת זהבו, בקיצור, מאוד מאוד קיצוני. היה ברור שהוא מחפש כאילו סיבה לריב. והיה גם ברור שאנחנו בנחיתות מולו ולכן לא כדאי שאנחנו ניכנס למלחמה איתו. ועוד אומרים הפסוקים, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו. כלומר, אני משולח את המשרתים שלי ואת כל מחמד עיניך הם הולכים לקחת לך. בוא נראה איך אתה מגיב לזה. ועוד הוא מצטט פה את המשך הפרק, ויאמר למלאכי בן הדד, אמרו לאדוני המלך, הוא מדבר עליו בהכנעה, אדוני המלך, הוא לא אומר, לך לעזאזל, אני אכנס בך, הוא מפחד מבן הדד. אבל הוא אומר, אמרו לאדוני המלך, כל אשר שלחת אל עבדך בראשונה, אעשה. אבל, והדבר הזה לא אוכל לעשות. עכשיו, בפרק עצמו זה מאוד אמור, מה זה הדבר הזה? אבל בפשטות הוא כן מסכים לתת לו את נשותיו, בניו, כספו וזהבו. אבל את מחמד עיניך, את זה הוא מסרב לתת. מהו מחמד עיניך? על זה מפרש את הגמרא, מהי מחמד עיניך? לאו ספר תורה? כלומר, הם פירשו שאחאב נמנע מלתת לבן הדד את ספר התורה. הוא אמר, על זה אני אצא למלחמה אם צריך. פה אני לא יכול להיכנע. כיבד את התורה עד כדי מסירות נפש. אחאב זה כנראה כיבד את התורה יותר במובן הלאומי מאשר במובן הדתי, כי הוא לא היה דתי. כלומר, הוא היה עובד עבודה זרה. אבל כבוד התורה, אולי זה היה משהו, כאילו כבוד התורה כנכס של האומה, או שהוא היה, וגם לצד עבוד הזרה, גם הייתה לו איזושהי אמונה, לא יודע. בכל מקרה, שורה תחתונה, פרשו את זה, כאילו הוא מסר את, הוא כיבד מאוד מאוד את התורה, הוא היה מוכן לשלם על זה מחיר, וזו זכות כזאת גדולה, עד שבזכות זה אדם יכול להיות בשלטון 22 שנה. פחות חשוב מה בדיוק אחאב באמת חשב, אין לנו גם דרך לדעת בוודאות, יותר חשוב שרבי יוחנן מביא את זה כדוגמה, זה סוג של זכות שיכול להעניק לאדם שלטון של 22 שנה. זאת אומרת, מה שיותר חשוב מהשאלה של אחאב, כן או לא, זה מה רבי יוחנן רוצה ללמד אותנו על ערכים, והערך הזה של כבוד תורה הוא ערך נשגב. ואמרו זיכרונם לברכה, היה הולך ממקום למקום, מסכת ברכות, היה הולך ממקום למקום, לא יניחנו בסק, ויניחהו על החמור וירכב עליו. זאת אומרת, אם אדם מעביר ספר תורה, יש אגב הלכות בעניין הזה, איך להעביר ספר תורה, מתי מותר בכלל להוציא ספר תורה מבית הכנסת, אז האם מותר להביא ספר תורה לבית אבל וכדומה. אז אם אדם מסתובב והוא צריך לקחת איתו ספר תורה, לא יניחהו בשק ויניחהו על החמור וירכב עליו, אלא מניחו בחיקו,
כמו את הילד שלך, אתה לא תשים אותו בחק, סליחה, אתה לא תשים אותו בסק, אלא תשמור עליו קרוב אליך בחיקך. ואסרו עוד לשב על המיטה שספר תורה עליו, ברכתי קודם, מה אתם חושבים? וכן אמרו, אין זורקין כתבי הקודש, ואפילו הלכות והגדות, זו החשיבות של גניזה, אנחנו די מחמירים בזה היום, ואסרו להניח נביאים וכתובים על גבי חומשים, זאת אומרת, היו לי חברים שהיו קצת אובססיביים, אולי זו קצת הפרעה, שהיו מסדרים את הערימות של הספרים ממש, והיו כאילו לפי הסדר של ספרי קודש, כן? היו עושים ממש דירוג, מה יותר חשוב ממה, ולפי ראשונים ואחרונים, אין הקפדה בהלכה עד כדי כך, אבל יש הקפדה שהחומש הוא מעל הכל, התורה היא מעל הכל, ואסור להניח אפילו נביאים וכתובים על גבי החומש. אני רוצה לשתף פה בסיפור שמאוד מאוד ריגש אותי על הנושא הזה של כבוד לספרים. אני פעם הרציתי, נתתי שיעור בפני בנות במדרשה מסוימת, ואחרי השיעור ניגשה אליי אחת הבנות ושאלה אם אפשר לשאול שאלה או לדבר, לא יודע, היא פתחה בשאלה, ואז אני ראיתי את הדבר שהכי מפחיד רבנים כשהם מדברים בפני קבוצה של בנות, ובאופן כללי גבר מול אישה, וזה שהיא פשוט מאוד התרגשה והתחילה לדמוע. אז מאוד מלחיץ אותנו הדבר הזה, לא בנויים לזה. ובלי להסגיר יותר מדי פרטים, הסיבה שהיא כל כך התרגשה, כאילו הסבירה לי, זה שהיא ראתה שבמהלך השיעור אני קלטתי, אני לא זוכר אם זה היה עת ששמו על ספר קודש, או ספר חול ששמו על ספר קודש, וזה הפריע לי וצרם לי, אבל לא רציתי גם כמובן לבייש את מי ש... היא ישבה שם בשולחן, אבל תוך כדי הדיבור, אני לפעמים קצת מסתובב כשאני נותן שיעור, ואז אני ניגשתי לשם ושמתי את העת בצד, או מה שזה היה, הסרתי את זה, ככה על הדרך. והיא מאוד התרגשה מזה, בגלל ש... טוב, עוד פעם, אני לא רוצה להסגיר פרטים את כל מה ש... כן, צינת הפרט והכל, אבל היא הרגישה שבסביבתה זה קצת חסר, היחס של המעשה הזה הציף אצלה את כל הסוגיה של כבוד תורה. והיא הרגישה שזה קצת חסר, ופתאום שהיא ראתה את המעשה הזה, זה מאוד... טוב, לא יודע כמה הסיפור הזה הוסיף. רק באתי להגיד, אנחנו... הדברים הקטנים האלה לכאורה, הם מבטאים את העולם, את היראת שמיים, את היחס של קדושה, אלא יש אנשים שמבקשים לעסוק בכתבי הקודש, ביחס של חול, ביחס אקדמי, לא שאין לאקדמיה מה לתרום ללימוד התורה, אבל יש הבדל בין אם זה לימוד תורה מתוך אמונה ויראת שמיים, ונעזרים בכלים כשלפעמים יכולים לעזור, או שבעצם מתחילים להכפיף את הקודש עצמו יחס של חולין, וזה בא לידי ביטוי בסגנון, ביחס, אחר כך גם בפרשנות, וזה כבר לא, בשלב מסוים זה כבר חדל מלהיות לימוד תורה, זה התייחסות אולי ספרותית או חילונית אל כתבי הקודש. אז זה מתחיל גם בדברים הקטנים, איך אנחנו מתייחסים אל הספרים. זה דבר כל כך מיוחד בעם ישראל, שכשנופל ספר, אז מנשקים אותו. אני לא חושב שיש דוגמה לדבר הזה בכל עם בלשון, תקנו אותי אם אני טועה, אבל אני לא חושב שיש דבר כזה כמו שיש אצלנו, והשמחה בשמחת תורה, אז זה כבוד תורה כל הדברים האלה, זה עולם ומלואו, זה עצם היחס. היחס ללימוד תורה הוא קודם ללימוד עצמו, זה איך אתה בכלל ניגש לדבר הזה. באותו אופן, כבוד תלמידי חכמים עוד לפני, כאילו על עצם זה שהוא מנושאי התורה. אני ממשיך בדברי רמח"ל. הן אלה דברים שעשו חכמנו זיכרונם לברכה לכל הדת ישראל, ויחסיד יש לו ללמוד מאלה, כלומר, ההלכות האלה שלא
לסחוב את ספר התורה בצורה לא מכובדת, בסק, זה, זאת הלכה, זה עוד ברמת הצדיק, עוד לפני החסיד. אבל החסיד אומר, יש לו ללמוד מאלה, ולהוסיף עליהם כהנה וכהנה לכבוד שם השם אלוהיו. ובכלל זה הניקיון והטהרה צריכה לדברי תורה, שלא לעסוק בה אפילו בהירור במקומות המתונפים. זאת אומרת, לפעמים כבוד התורה הוא מתגלה על ידי, בזה שיש מקומות ומצבים שבהם אתה לא לומד תורה, שבהם אתה, כי זה לא שייך. אז בזה אתה מבטא את הכבוד. ולא בידיים שאינם נקיות, ופערבו חכמינו זיכרונם לברכה, להזהיר על זה במקומות רבים. ובעניין לומדי, עד כאן כבוד תורה, ומתוך כבוד תורה, כבוד לומדי תורה, שזה גם נקרא אגב בגמרא כבוד תורה, גם הרב צבי יהודה מדגיש את זה הרבה. זה לא הכבוד האישי אליו בתור בן אדם, זה מתחיל מהכבוד שיש לי לתורה, והתורה מתגלה באישיות הזאת של האדם הזה. ובעניין לומדי תורה, אומר הרמח"ל, הנה מקרא כתוב, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. זה פסוק בספר ויקרא, ואנחנו, הגמרא מסבירה שמפני שיבה תקום, זקנה ביולוגית, זה נקרא שיבה. אז כשכתוב מפני שיבה תקום, כבר כיסיתי את הכבוד שיש לי לאנשים בגלל גילם הביולוגי. אז מה זה והדרת פני זקן? אז זקן זה זה שקנה חוכמה, כך דרשו את הפסוק הזה. ומיני אלפינן, מזה למדו לכל מיני כיבוד שאפשר לעשות להם, שראוי ודאי לחסיד שיעשהו. וכבר אמרו זיכרונם לברכה, ואת יראה השם יכבד, מישהו יראה השם תכבד אותו. והביאו דוגמה על זה מיושפט, זה יושפט מלך יהודה. המלך הוא האוטוריטה הגבוהה ביותר לכאורה, אבל כשהוא, יושפט מלך יהודה, כשהוא היה רואה תלמיד חכם, שכיוון שהיה רואה תלמיד חכם, היה עומד מכיסאו ומחבקו ומנשקו, ואומר לו, רבי רבי, מורי מורי, כך כתוב במסכת כתובות. וכמובן שחכמים לא באמת ידעו איך יושפט היה מבטא את כבוד התורה, וידעו שיושפט כיבד את התורה, והביאו פה דוגמה מעולמם, איך בא לידי ביטוי כבוד תורה. ומן הסתם, יושפט שכיבד את התורה, הוא ביטא את זה, אם לא בדיוק ככה, אז בדרך דומה לזה. שוב, הם לא באים ללמד אותנו על יושפט, כמו שהקונים לא באו ללמד אותנו על אחיו. הם באים ללמד אותנו על כבוד תורה עבורנו, ולומדים את זה מיושפט שכיבד את התורה. אולי הזכרנו ואולי לא, אבל את מי אנחנו מכבדים ואת מי לא, ויחס של כבוד שאנחנו מעניקים, זה דבר מאוד מאוד חשוב בחיים. לא למושא הכבוד, זה חשוב לנו. חברה נבחנת או נבנית או מתאפיינת לפי הדמויות והערכים שאותם היא בוחרת להעלות על נס. כבוד הוא משאב מוגבל. אתה לא יכול באמת לכבד את הכל באותה רמה. כמובן, אנחנו רוצים להיות באופן כללי ביחס של כבוד, כבוד הבריאות, לכל אדם, באשר הוא אדם, אבל העוצמה של הכבוד, אי אפשר לכבד במקסימום את כל הערכים ואת כל האנשים ואת כל ה... זה לא עובד בצורה כזאת, וזה משאב מוגבל, ולכן זה מאוד חשוב איך משתמשים בזה. וכמו בכל משאב מוגבל, כשאתה משתמש בו שלא במקום הנכון, כשאתה מכבד את מי שאינו ראוי לכבוד, אז אחרי זה זה יחסר לך כשתצטרך לכבד את מי שכן צריך. כי אמרנו שזה מוגבל, זאת אומרת זה בהכרח בא על חשבון. האופן שבו אנחנו מתייחסים לדמויות בדברים קטנים, זה ממש יכול לבנות דמות, לרומם אותה, או בדיוק להפך, והילדים שלנו רואים, והאנשים מסביב רואים איך שאנחנו מתייחסים אל אותה דמות. ואפילו לתלמיד חכם שהוא מושא הכבוד, אז בדרך כלל אנחנו אומרים שהוא מצידו לא מעוניין בכל זה. תלמיד חכם שמעוניין שיכבדו אותו, לא בטוח שהוא מהסוג שכל כך ראויים לכבוד. והוא צריך לשמור על המידות שלו ועל הענווה שלו, ולא להתפעל יותר מדי מכל הכבוד שמכבדים אותו. ולמה הוא מוכן לעשות את זה? הוא מוכן בכל זאת שיכבדו אותו, כיוון שהוא יודע שזה ערך עבור הציבור. כלומר, במידה מסוימת זה מסירות נפש של התלמיד חכם האמיתי, זה מסירות נפש מצידו שהוא מסכים שיכבדו אותו, והוא עושה את זה בשביל טובת הכלל ולא עבור טובתו. כך אנחנו בדרך כלל אומרים, וגם עכשיו אני אומר, אבל אני גם רוצה להגיד, גם עבור התלמיד חכם, אם הוא לא לוקח את זה למקום של היוהרה ושל ההתפארות, אז זה גם בונה אותו, זה שמכבדים אותו, אם הוא עושה את החשבון הבא,
אני רואה שאנשים מכבדים אותי, והם מכבדים אותי בגלל התורה שיש בי. אז אם הם כל כך מכבדים אותי, אז אני צריך להיות ראוי לכבוד הזה. אני צריך באמת להצדיק אותו. זאת אומרת, זה, גם להיות מושא של כבוד, זה יכול לבנות את האדם, ואם הוא לוקח את זה למקום הנכון. טוב, ממשיך הרמח"ל ואומר, ורבי זרע, כשהיה חלוש מלימודו, עד כדי כך שפיזית הוא כבר לא היה מסוגל ללמוד, מה הוא היה עושה כדי להמשיך את עבודת השם שלו? היה משים עצמו על פתח בית המדרש לעשות מצווה כשיקום לפני התלמידי חכמים. יש מצב שהראש כבר לא יכול להתרכז, אבל הגוף עדיין יכול לתפקד. אז לכן אגב זה חשוב. אני יודע בחיים שלי שיש הבדל בין יום שאני מקדיש אותו לעשייה לבין יום שאני מקדיש אותו ללימוד תורה. מבחינת שעות השינה שלי. אני צריך לישון יותר אם אני רוצה באמת ללמוד תורה בצורה רצינית, הרבה שעות, בטח אם לומדים עם חברותה ואתה מחויב לשעות מסוימות, אז צריך לישון טוב. אני יודע שאם זה יום של סידורים ועשייה ופעולה בידיים, אז אני יכול להרשות לעצמי גם לישון פחות. רבי זרע היה בסיטואציה שהוא כבר היה מותש פיזית, מותש מדי כדי ללמוד. אבל אז מה הוא עשה? הוא במקום להיות בתוך בית המדרש, שלזה אמרנו לא היה שייך במצבו, אז הוא היה שם את עצמו בפתח בית המדרש. כשתלמיד חכם היה נכנס, הוא היה קם לפני התלמיד חכם. לתת את הפקודה לגוף שלו לקום, את זה הוא כן היה מסוגל לעשות. כל אלה דברים שכבר רואים אנחנו, היות הבורא יתברך שמו חפץ בם, וגילה דעתו העליון בזה. כל הרעיון של חסידות זה לקלוט, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, מה בעיניו זה דבר טוב, כי אנחנו פה מדברים על דרך החיוב, פרישות זה על, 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 על דרך הסומר, אבל פה אנחנו מדברים על העשה טוב, נכון? אז זה לקלוט, אלו ערכים חשובים לקדוש ברוך הוא, קלטתי ועכשיו אני מגדיל ראש בזה. זה הרעיון של חסידות. וכיוון שכן, מי האיש שחפץ לעשות תחת רוח ליוצרו, הנה בדרך זה ילך ויוסיף לקח בתחבולותיו, ולעשות הישר לפניו יתברך, כלומר כל הזמן עוד יותר תרגילים ותכסיסים ויוזמות והגדלות ראש בעניין הזה של כבוד התורה. ובכלל זה כמו כן כיבוד הבתי כנסיות ובתי מדרשות, מקומות שבהם לומדים תורה, מקומות שבהם עובדים את השם, אז לתת למקומות שהם יהיו יפים, שיהיו בנויים כמו שצריך. אנחנו לא עושים את זה כמו הגויים שהשקיעו כאילו בהגזמה בבתי התפילה שלהם. כן, יש את זה אמירה, שיחה יפה של הרב סולובייצ'יק, שאף פעם לא הלכנו בדרך הזאת, כי אנחנו לא בנינו על זה שאנשים יתפעלו מהחיצוניות ומזה יגיעו לדבקות בהשם. לא, הם יתעקו בחיצוניות, אלא התפילה עצמה היא זאת שצריכה לזכך אותה. אז לכן לא להיסחף בדבר הזה, אבל בהחלט שיהיה יפה, שיהיה מכובד, שיהיה נקי, בית כנסת, בית מדרש, בוודאי, שאין די שלא ינהג בהם קלות ראש, אלא שינהג בהם כל מיני, אבל פה לא מדברים רק על החיצוניות, קצת נסחפתי שדיברתי על החיצוניות של, של זה, זה קל יחסית לטפל בחיצוניות, אלא איך אני מתנהג כשאני בבית כנסת, האם יש עליי אימת שמיים, האם אני אומר, וואו, נכנסתי למקום קדוש, איך אני מתנהג פה? כל מיני כבוד ומורה בכל מנהגיו ובכל פעולותיו, וכל מה שלא היה עושה והיכל מלך גדול, לא יעשה בהם. עד כאן החצי הראשון של לימודנו, שזה עוסק בכבוד, ועכשיו אנחנו רוצים לעסוק קצת באהבה. סליחה, ונדבר אתה מעניין האהבה, וענפיה הם שלושה. השמחה, הדבקות והקנאה. לא נספיק את שלושתם בזמן שנשאר לנו, אבל בואו נדבר קודם כל, מה זה בכלל העניין הזה של אהבת השם. והנה עניין האהבה הוא, שיהיה אדם חושק ומתאווה ממש אל קרבתו יתברך, ורודף אחר קדושתו, כאשר ירדוף איש אחר דבר הנחמד ממנו, הנחמד כלומר דבר שהוא חומד אותו, הנחמד ממנו חמדה עזה, עד שיהיה לו הזכרת שמו יתברך, ודבר בתהילותיו, והעסק בדברי תורתו ואלוהותו יתברך, שעשוע ועונג ממש. כמי שאוהב את אשת נעוריו או בנו יחידו, אהבה חזקה, אשר אפילו הדיבור בהם יהיה לו לנחת ולעונג ותענוג. וכעניין הכתוב, כי מדי דברי בו, זכור אזכרנו עוד. רבותיי, יש משלים שבלי להבין את המשל, אינך יכול להבין את הנמשל. בשביל להבין מה זה אהבת השם, קודם כל צריך להבין מהי אהבה, מה זאת אהבה.
אדם שלא חווה את החוויה הזאת של אהבה, אז בוודאי שהוא לא יוכל להבין על מה מדובר כשאומרים אהבת השם. את זה לא אני המצאתי, כך כתוב, מעבר לזה שזה מובן מאליו, אבל כך כתוב בספר בשם ראשית חוכמה, בשער אהבה פרק ד', הוא מצטט, זה ספר של רבי אליהו דיווידס, ודיווידש, לא יודע בדיוק איך מבטאים, והוא מצטט את רבי יצחק דמין אקו, בימים אלו, אקו מלאה בכתבמים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, יחזיר במהרה את הביטחון לכל גבולותינו. היה פעם באקו רב בשם רבי יצחק, והוא אמר, מי שלא חשק לאישה, הוא דומה לחמור ופחות ממנו. והטעם כי מהמורגש צריך שיבחין העבודה האלוהית. העבודה האלוהית זה הרמות הגבוהות יותר, בסולם מסלאו למתקדמים, אבל זה בנוי על הקומות הבסיסיות האנושיות התחתונות של של של, של המבנה האישיותי שלנו, ושמה אז זה הכוונה מהמורגש מהעולם הזה של הרגשות ושל החושים, משם אתה לוקח לעבודה אלוקית. אז מי שלא זכה לחוות את הרגש הזה של אהבה, אבל אהבה אמיתית, התאהבות, אז הוא לא יבין מה זה אהבת השם. הוא נקרא, הוא דומה לחמור. הרב קוק קצת ביטן את זה בהקדמה שלו לשיר השירים, הוא מדבר על חמור לאהבה. ביחס לאהבה, אז הוא חמור. אבל רבי יצחק בן יעקב לא אמר הוא חמור לאהבה. הוא אמר, הוא סתם דומה לחמור, הוא פחות ממנו. הוא לא יודע מה זאת אהבה. אבל מי שיודע מה זה, מי שהרגיש את הפרפרים האלה בלב, את ההתרגשות הזאת של ה... של האוהבים. לא סתם כולם מחפשים אהבה ומבקשים אהבה, ובסוף החיים לא תמיד מלאים באהבה הזאת, ולפעמים ש... לא סתם כולם שרים על אהבה. אהבה זה טעם החיים, זה משהו עמוק מאוד. וכל מי שחווה את הרגש הזה של ההתאהבות, אז הוא יודע, כאילו, זה משהו שהוא לא מהעולם הזה. אנחנו מברכים בשבע ברכות, אשר ברא אהבה ואחווה, שלום ורעות. הקדוש ברוך הוא, כשמתארים אותו כבורא, הרבה פעמים מדברים על זה שהוא ברא את העולם, הערים וגבעות, היופי של הבריאה, אבל הוא גם ברא את זה בתוך המבנה האישיותי שלנו. אהבה, זה דבר כל כך מיוחד, לא סתם מדברים על זה כל כך הרבה. אז יש סוג אחד שזה אדם, שפה מדובר מצד הגבר, שאוהב את אשת נעוריו, נגיד גם אישה, שאנחנו גם תמיד אומרים, לא להתחתן בלי אהבה, לא לסמוך על זה שזה יבוא אחר כך, זה תנאי. זה נכון שאחר כך כל החיים צריך לשמר את האהבה, להגדיל אותה, זה עניין של עבודת המידות, אבל קודם כל צריך להיות שם הרגש הזה, הבסיס הזה של אהבה, כי מי שאוהב את אשת נעוריו, ההתאהבות הראשונה העמוקה הזאת, שהיא עד כדי כך חזקה, עד שהיא מביאה לבניית בית, להקדיש חיים שלמים יחד, זה ממש מרגש הדבר הזה. אז אשת נעוריו, או בנו יחידו, כן? מי שלא הורה, הוא לא באמת מבין מה זה אהבת הורים לילדים שלהם. הוא יכול לשער, אבל הוא לא באמת מבין. קל וחומר, אם זה בנו יחידו, אוהב אותו אהבה חזקה. היה הכאב הגדול שאנחנו חווים במלחמה הזאת, שאנחנו רואים, של הורים שמאבדים את ילדיהם. זה כאב עצום, שהוא לא, הוא לא נרפא אף פעם. וכל האנשים שדואגים לילדים שלהם שהם נמצאים בשבי עכשיו, ברצועת עזה, חטופים, אפילו, כן, זה משהו שמי שלא הורה, הוא לא יכול באמת להבין את הדבר הזה לעומקו. אז אומר הרמח"ל, זה הבסיס, המערכות יחסים האנושיות של אהבה, ומזה אפשר להבין, זה יכול להיות הבסיס לאהבת השם, שאדם באמת יהיה רודף אחר קדושתו. כן, המרחקים שאנשים מוכנים לעשות מתוך ההתאהבות, לפעמים התנהגות אפילו לא בוגרת, או
אבל מי שמאוהב הוא כאילו, זה כמו סם, הוא מוכן לעשות דברים מאוד מרחיקי לכת. אז אנחנו רוצים שיהיה לנו את היחס הזה לקדוש ברוך הוא. והנה ודאי שמי שאוהב את בורו אהבה אמיתית, לא יניח עבודתו לשום טעם שבעולם. בסוף הערובה האמיתית לעבודת השם זה אהבת השם. כי כל זמן שאתה עושה את זה רק מסיבות חיצוניות, או אפילו אתה משוכנע שכלתנית שזה מה שנכון לעשות, אבל אתה, אם אין שם אהבה, זה תמיד בסכנה. רק איפה שיש באמת אהבה, זה בן אדם שהוא אף פעם לא יוותר על, על עבודת השם. אם לא יאנוס ממש, אלא אם כן באמת לא תהיה לו ברירה, הוא לא יוכל, לא יצטרך ריצוי ופיתוי לעבודה. באדם כזה הוא לא יצטרך ריצוי ופיתוי לעבודה. תראו, כל מי שהיה מפקד, מורה או מדריך, הוא יודע כמה זה מתיש כשהחיילים, התלמידים או החניכים שלך אין להם חשק. שאתה כל הזמן צריך להזכיר להם, א', לבוא ומה לעשות ולשכנע אותם, הם כל הזמן בורחים לך ובסוף זה גומר אותך, זה מתיש אותך. ולהפך, כשאתה רואה אנשים שהם באים והם איתך וזה הרגשה הכי טובה בעולם. אז אנחנו רוצים ביחס לקדוש ברוך הוא להיות החיילים הטובים האלה, להיות התלמידים הטובים, אלה שבאמת לא צריך כל הזמן להזכיר לנו ולשכנע אותנו ואולי תעשו טובה ותבואו. לא, באמת ככה לרוץ אחרי זה. איזה כיף זה לחיות גם חיים כאלה של, של, כשיש אנרגיה כזאת ולעשות את הדברים בשמחה. אם כבר אתה דתי, אם כבר אתה משלם את המחירים, הזכרנו פעם שקשורים לכך, תעשה מתוך אהבה, מתוך שמחה וסיפוק, אתה בכל מקרה הולך לעשות את הדברים האלה, תעשה אותם עם כל הלב, ואז הם בעלי ערך הרבה יותר, וזה האמת היא, זה גם הרבה יותר, הרבה יותר כיף לחיות כך. אבל אנחנו לא עושים את זה בשביל הכיף, כמו שאנחנו נגיד מיד. הנה זאת היא המידה הנחמדת, אמרנו נחמדת, הכוונה היא משהו שאנחנו חומדים אותה, אשר אליה זכו החסידים הראשונים, קדושי עליון, וכמאמר דוד המלך עליו השלום, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. אי אפשר להמציא את הפסוקים האלה בתהילים, מי שאין לו אהבת השם, הוא לא היה יודע איך להמציא כאלה דברים. דוד היה כזה, כמו שאייל, הוא גם ראה את האיילים, הוא באזור עין גדי, הוא היה שם הרבה זמן שהיה במנוסה, עד היום יש שם איילים שמסתובבים. נחל הרוגות על שם ההרגה הזאת. כאייל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים, לאל חי, מתי יבוא ויראה פני אלוהים. אני בבדיקה לגבי הפסוק הזה, המיקום של האתנחת גורם לי אולי לפרש אותו אחרת ממה ש... או לפסק אותו אחרת, אבל אני צריך עוד לעבוד על זה. שמעתם פעם את הרבי מלובביץ' שר את הניגון החבדי צמה? צומו לכו נפשי, אבל לא ככה. שומעים את הדבקות, שומעים את הרד. הייתי ואני, יש, אז היה קלטת, היום זה דיסק, אבל זה קשה להשיג את זה היום, של האחים פיאמנטה, של ניגוני הרבי מלובביץ'. אני מאוד אהבתי את הקסטה הזאת, וכשהייתי תלמיד בישיבתנו, מרכז הרב, אז הייתי לפעמים שם את זה, והיה איתי בחדר בחור אחד, בן גילי, וכשהוא שמע את זה, הוא הכיר לי את השיר טוקי יוסי, להבדיל, שיר מאוד יפה, ואני הכרתי לו את השיר צמה, אבל בביצוע הזה ששומעים בהתחלה את הרבי עצמו שר, והוא אמר לי זה לימים שזה ממש השפיע לו על כל יראת השמיים, לשמוע את הזעקה הזאת של הרבי, איך הוא שר צמה לך נפשי. טוב בן אדם, לימים, עשה חיל, תרם הרבה לביטחון ישראל. ואני כל הזמן, אני לא כל כך בקשר שוטף איתו, אבל כל פעם שאני שומע על התרומה שלו ועל מה שהוא עושה, אני מרגיש שלרבי יש איזה חלק שהוא ככה לקח את הזעקה הזאת, ועם זה הוא רץ כל השנים. לא רק עם זה, אבל גם עם זה. כל זה מתוקף התשוקה שהיה משתוקק לו, אני חוזר פה לרמח"ל שמדבר על דוד המלך. כל הביטויים האלה של צמאה לך נפשי, כמהה לך כמיהה, כמהה לך בשרי, כל זה מתוקף התשוקה שהיה משתוקק לו יתברך. וכעניין מה שאמר הנביא, לשמחה ולזכרך תאוות נפש. ואומר, נפשי הביתיך בלילה, אף רוחי בקרבי אשחרקה.
אז זה הכל ציפייה והשתוקקות ואהבה, זה ביטויים של אוהבים, של אנשים שמשתוקקים, שמצפים לראות את מושא אהבתם. ודוד עצמו אומר, אמר, כלומר, אותו דוד שדיברנו עליו עד עכשיו, כי לרגע הוא גלש פה לישעיהו, ועכשיו הוא חוזר לדוד עצמו, כן? אמר, אם זכרתיך על יצועי באשמורות גבח. אז המילה אם צריך, זו מילה קצת מטעתעת, יש לה כמה משמעויות, אז המפרשים פה אומרים על המילה אם, יש כאלה שפרשו כאשר, ויש כאלה שפרשו באמת. כאשר זכרתיך, כי זה לא אם זכרתיך ב-if, אלא זה when. כאשר זכרתיך על יצועי, אז באשמורות, אהגה בך, כלומר הוא מתאר שהוא הולך לישון, נכון שהם אוהבים, אז אי אפשר כל היום לחשוב על זה, כי עסוקים בכל מיני דברים, אבל מתי זה תוקף אותך חזק? כשאתה הולך לישון, ואז אתה נזכר באהובתך, והמחשבה שלך נודדת אליה, זה המשל שלנו, נכון? כמובן, הכל צריך להיות בתארה, אבל זה רגש אהבה. אם זכרתיך על יצועי, כן, על ה... כשאני הולך לישון, אז כאשר אני זוכר אותך, אז אני חושב עליך כל הזמן. או לחילופין, לא כאשר, אלא באמת. כלומר, באמת זכרתיך. כלומר, הוא לא אומר אם במובן של אולי, אם זה יקרה, אלא במובן של כשזה קורה, או באמת זה קורה, שאני חושב. קיצור, דוד היה מאוהב, כל הזמן חושב על הקדוש ברוך הוא ומשתוקק אליו. באר העונג והשעשוע שהיה לו בדברו בו ובשבחיו יתברך שמו, ואמר, והשתעשע במצוותיך אשר אהבתי, ואמר, גם מצוותיך שעשועי. זה השעשוע שלי, זה הכיף שלי לעסוק במצוות, מתוך אהבת השם. והנה זאת ודאי שאהבה זאת צריך שלא תהיה אהבה תלויה בדבר. או, אינטרסים. אנחנו מדברים פה על אהבת השם. אהבת אמת. האהבה הזאת, אומר הרמח"ל, ברור שהיא לא יכולה להיות אהבה תלויה בדבר. דהיינו, איך שייך שתהיה אהבה תלויה בדבר ביחס לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, זה מישהו שהאהבה שלו היא מותנית והיא תלויה בזה שהשם מיטיב איתו. דהיינו, שאוהב את הבורא יתברך, עד שמיטיב אליו, הוא מעשירו ומצליח אותו. זאת לא אהבה. זאת לא אהבה. כמובן, זה לא סותר את זה שצריך להודות להשם מאוד. אופה. שצריך להודות להשם מאוד על כל מה שהוא מטיב, אבל האהבה היא לא צריכה להיות תלויה בזה, אלא כאהבת הבן לאביו, שהיא אהבה טבעית ממש, שטבעו מכריחו וכופהו לזה, כמאמר כתוב, הלא הוא אביך כנך. אז, כן, טוב, נו מה. אין לי ברירה, אלא להתייחס לשיר שנעשה נפוץ מאוד לאחרונה, השיר על זה שהשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. אני אומר אני ברירה כי מספיק מתייחסו לזה אחרים, אבל אני אמשיך במילים ולפי ההתאמה אתם וההקשר תבינו איפה פה הבעייתיות בשיר. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, עוד יותר טוב, כפול אלף פעמים, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. המילים האלה, אני לא רוצה להגדיר אותן כבעייתיות, אני אגיד שצריך לשים לב שזה לא בדיוק השיא של אהבת השם, המילים האלה, בגלל ש... במקום שאני אוהב את השם, הנושא פה זה שהשם הוא אוהב אותי. אני מבין שמי שכתב את זה הוא התכוון שאולי על ידי זה שאני שמח בשם שאוהב אותי, אז גם אני אוהב אותו, אבל אני רק אומר, כל השיר הזה, כמו לפחות הפזמון הזה, זה מה שאני מכיר מהשיר, הוא כולו סובב סביב עצמי, ושיהיה לי רק טוב, שזה אגב לא נכון, לא תמיד יהיה לי רק טוב, ולא כדאי להשתית את הקשר שלך עם השם יתברך על זה שתמיד יהיה לי רק טוב. ופה השם הוא כאילו משרת אותי, הוא זה שצריך, תמיד אוהב אותי, תמיד יהיה לי רק טוב, ועוד יותר טוב. כל העניין הזה שעוד יותר, עוד יותר טוב. אז זו בעיה כפולה יש בתפיסה של הקדוש ברוך, של השם יתברך, כספומט ככה, ואלישה וישליצקי היה אומר על זה בביקורת מסוימת. בעיה ראשונה היא שזה לא נכון, כלומר זה תיאום ציפיות, כן, העולם הוא לא תמיד יהיה לך רק טוב, אבל ב' גם אם כן או גם כשכן, אז זה סובב סביב עצמך, זה שיביתי עצמי לנגדי תמיד, והשם התפקיד שלו בתוך כל זה,
זה לשרת אותי, ולא כך אנחנו רוצים לבנות את הקשר שלנו עם השם יתברך. ולכן אומר הרמח"ל, ומבחן האהבה הזאת הוא בזמן הדוחק והצרה. מתי זה המבחן? כשלא טוב לך, כשהשם לא עושה לך רק טוב. וכן אמרו זיכרונם לברכה, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. מה זו בכל נפשך? אפילו נוטל את נפשך. מה זו בכל מעודיך, בכל ממונך? בקיצור, כשמשלמים על זה מחיר. המבחן של אהבה זה כשאתה נדרש לשלם מחיר. מצד שני, בסוף שאתה משלם מחיר, גם זה באמת פה מחליש את האדם ופוגע במוטיבציה שלו בעבודת השם. זה קשה, זה ניסיון, זה לא ניסיון קל. זה כי לא מדובר פה על רק להמשיך להיות דתי, למרות שקרה לך משהו לא טוב. אלא מדובר פה על, לא, לא, בצורה באמת להיות מלאה באהבת השם, זה קשה כשרע לך. אז על זה נותן הרמח"ל שתי תשובות לשאלה הזאת. אמנם, כדי שלא תהיינה הצרות והדוחקים קושי ומניעה אל האהבה, יש לאדם להשיב אל עצמו שתי תשובות. האחת מהן שווה לכל נפש, והשנייה לחכמים בעלי הדעה העמוקה. טוב, כמובן זה גם שיטת שיווק טובה, הוא בעד התשובה השנייה, זה גם שיטת שיווק טובה להגיד, זה רק למתקדמים, לחכמים, כל אחד רוצה לחשוב שהוא החכם, אבל בואו עכשיו ברצינות, מה זה התשובה הראשונה שהיא שווה לכל נפש? האחת היא, כן, התשובה הראשונה, זה על בסיס דברי הגמרא, הוא לא מצטט באופן מדויק את הגמרא הזאת, אולי לא נוסח אחר, ואולי הוא התכוון לאיזשהו ספר מדרשים, כל מי דאבדין מן שמיה לתו. זאת אומרת, אנחנו מאמינים שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, אם הוא לא טוב, אז הוא לטובה. וזה, כי אפילו הצער ההוא והדוחק כנראה בעיניו רעה, איננו באמת אלא טובה אמיתית. מצטטים הרבה פעמים את הדברים האלה, כדי שאדם יפתח יחס אמוני גם לדברים הרעים, לדעת שזה לטובה. הוא נותן פה את המשל, וכי משל הרופא, החותך את הבשר או את האיבר שנפסד כדי שיבריא שער הגוף ולא ימות, שאף על פי שהמעשה אכזרי לכאורה, אם אדם מגיע לניתוח והרופא מתחיל לחתוך אותו ולפתוח אותו, קל בחומר אם הוא קורט לו משהו, אז על פניו זה נראה כדבר אכזרי. מי שלא מבין בטיב התהליך הרפואי, הוא יחשוב שהרופא הזה הוא רוצח או פסיכופת או מישהו שצריך אחרי זה לסנוע אותו על מה שהוא עשה לך, אבל מי שמבין מה שקורה פה באמת, זה בדיוק להפך. אינו אלא רחמנות באמת, לטיבו באחריתו. ולא יסיר החולה אהבתו מהרופא בעבור זה המעשה. לא שהחולה אחרי זה יקלל את הרופא, אז ההפך, הוא יודע לו על זה שהוא הציל את החיים שלו. ברור שהוא עצוב על זה שהוא איבד איבר, או, כן? אבל הוא לא משים בזה את הרופא, להפך, הוא יודע שהרופא עשה לטובתו, והוא זה שמאפשר לו בכלל את המשך החיים. גם זה משהו, קשה לדבר על הדברים האלה בשנה של מלחמה. גם זה משהו שאנחנו רואים הרבה אנשים שאיבדו גפיים אבל בכל מקרה הם ודאי לא כועסים על הרופא, אז זה לא מעשה אכזרי, אלא זה רחמנות. ולא יסיר החולה אהבתו מהרופא בעבור זה המעשה, אלא אדרבה יוסיף לאהבה אותו, הוא עוד יותר יאהב אותו. כן, הדבר הזה, כשיחשוב האדם שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה עמו לטובתו הוא עושה, בין שיהיה בגופו, בין שיהיה בממונו, וכמובן שככל שזה דבר יותר קשה אז, ויותר מכאיב, אז גם האתגר של, של לראות בזה משהו שהוא לטובה, הופך להיות להרבה יותר גדול ומאתגר. אבל בחשיבה אמונית זה ככה. ואף על פי שהוא אינו רואה ואינו מבין איך זה הוא טובתו, ודאי טובתו הוא. אז כשאדם מבין ככה וחי את החיים בצורה כזאת, אז אהבת השם שלו לא תיפגע גם כשקוראים לו דברים רעים. כי הוא יודע שהוא מסור בידי השם ושהשם עושה את מה שהוא לטובתו. הנה לו, כשאדם יודע, זה שיר של רבי נחמן, זה מילים של רבי נחמן, שהלחינו אותם גם, כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זו הבחינה היא מעין עולם הבא. זה נקרא להיות בעולם שכולו טוב, או טוב או לטוב. ודאי טובתו הוא, אז הנה לו תחלש או תחלוש אהבתו מפני כל דוחק או כל צער, אלא אדרבה תגבר ונוספה בו תמיד. האהבה הזאת תתעצם כל הזמן. אך בעלי הדעה האמיתית אינם צריכים אפילו לטעם הזה. זאת אומרת, זה משהו עממי, זה משהו מנחם, אז קל ללכת עם זה. אבל אומר הרמח"ל, בעומק העניין לא צריך אפילו את הטעם הזה. כי הרי אין להם לכוון לעצמם כלל.
זאת אומרת, התשובה הראשונה היא באמת בנויה על זה שאדם הוא מאוד מרוכז בעצמו ובטובתו, ואז הוא מבין שכל מה שהשם עושה הוא לטובתו, ולכן למרות שהחוויה שלו, חוויית המשתמש היא מאוד לא נעימה, אבל כיוון שהוא מאמין שזה לטובתו, זה לא הורס לו את אהבת השם. אבל אדם שהוא באמת אוהב את השם, זה בכלל לא סובב סביב עצמו, כי הרי אין להם לכוון לעצמם כלל, אלא כל תפילתם להגדיל כבוד שמו יתברך, ולעשות נחת רוח לפניו, וכל מה שיתגברו עיכובים נגדם, עד שיצטרכו הם יותר כוח להעבירם, הנה יאמץ ליבם, יתחזק ליבם, וישמחו להראות תוקף אמונתם. אתה מביא עליי דברים קשים, הנה, יש לי עכשיו הזדמנות עוד יותר להראות את אהבת השם שלי, גם בתנאים האלה, גם אחרי שעשית לי ככה. זה לא שובר אותי. אדרבה, יש לי הזדמנות להביע את תוקף אהבתי, דווקא כשרע לי, דווקא כשקשה לי. הנה יאמץ ליבם, וישמחו להראות תוקף אמונתם, כשר צבא הרשום בגבורה, אשר יבחר לו תמיד במלחמה החזקה יותר, להראות תוקפו בניצחונה. וגם את זה קשה לי להביא את המשל הזה בתקופה כזאת שרבים חללנו. ספציפית היום הזה התבשרנו על נפילתו של בן יישובנו כאן באלי, העברי דיקשטיין, שאותו הכרתי מעט, בעיקר בילדותו המוקדמת, אבל את משפחתו אני מכיר היטב, וכאן המקום. עמדתי להגיד שכל השיעור הזה כל, יהיה לעילוי נשמתו, למרות שעל פניו על אנשים כאלה, מוסרי נפשם, הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, לא ברור שנכון לדבר על עילוי נשמה, נשמתם כבר במקום הגבוה ביותר, אבל אם כי גם ההתעלות בעולם האמת היא בלתי מוגבלת, לא יודע. כל מה שבאתי להגיד זה שהלימוד שלנו מתוך מחשבות על עברי, בן של אילן וצופיה. אנחנו עוד לפני ההלוויה שלו, אבל זו דוגמה פה שהוא מביא, שאנשים שהם בצבא, שרוצים להראות את גבורתם, הם מחפשים להיכנס למקומות, טוב, החיילים שלנו לא עושים את זה בשביל להראות את גבורתם, אלא בגלל שזה נחוץ, אבל יש להם את המסירות נפש הזאת של ללכת למקומות הקשים יותר. אני ראיתי את זה בעיניי הרבה פעמים, שאנשים ממש רבים, וכמובן שמפקד הוא רב על הזכות להיות בתוך התמרון, ובתוך התמרון הוא רוצה להיות במקום. אנשים רוצים להיות במקומות, למרות שהם מודעים לסכנות, אבל אדרבה, הם רוצים להביע בזה את יכולותיהם. אם כי פה מביא משל למורך יותר, כן? של זה מישהו שרוצה להראות את גבורתו. כמו שאמרתי, אנחנו לא בעניין של להראות את הגבורה שלנו, אלא פשוט לעשות את הטוב הגדול ביותר שאנחנו יכולים לעשות, וזה במקומות הקשים. זה משל עוד יותר טוב. כן, החיילים שלנו נתנו לנו משל יותר טוב מאשר שרי הצבא, סוג הצבאיות שהרמח"ל הכיר. מקדשי שם שמיים בחיים ובמותם. אז כשר צבא רשום בגבורה, אשר יבחר לו תמיד במלחמה החזקה יותר להראות את תוקפו בניצחונה, וכבר מורגל זה העניין בכל אוהב בשר ודם, שישמח כשיזדמן לו מה שיוכל להראותו, להראות בו אל אשר הוא אוהב. איפה שיש אהבה יש רצון להקריב, זה הרעיון. רצון לתת כמה שיותר, יש לי הזדמנות לעשות עבור אהובתי משהו, יש לי הזדמנות לעשות עבור ילדיי, אני שמח וזה מחפש את הקשה יותר, יש לי הזדמנות לעשות משהו יותר רציני בצבא. כל אלה משלים חשובים, קודם כל הם דברים בעלי ערך בפני עצמם, אבל הם מלמדים אותנו לאחד אפשר להתפתח באהבת השם, להראות בו אל אשר הוא אוהב, עד היכן מגיע עוצם אהבתו. שנזכה לכבד את השם, את תורתו ואת לומדי התורה, ושנזכה לאהבת השם כל הזמן יותר ויותר, ולהיות מוקפים באוהבי השם, כי זה עצמו שאתה בחברה כזאת, זה מגדיל אצלך גם כן את האהבה. ההתלהבות הזאת היא מדבקת, וטוב שאנחנו נהיה מושפעים ממנה, ושנזכה גם להיות משפיעים אותה, כל אחד לפי מדרגתו. חזק ונתחזק.